ערב טוב, צהריים טובים, או בוקר טוב לכם, תלוי היכן אתם שומעים אותנו, ואנחנו פה בפודקאסט בלאו גראנה, מספר 6-6, צ'אבי וגבי ביחד, וגם בסימן, שש הנקודות שלקחנו בשני המשחקים, מריאל מדריד ומוולנסיה, למרות שריאל מדריד זה בעצם גביע, אבל זה עדיין שני ניצחונות. ואנחנו מיד פוצחים בפודקאסט יפה, מרתק, מיוחד, Uh, ומשמח גם, אחרי שני ניצחונות uh, לא קלים ולא פשוטים, uh, בתוצאה הובאה עלינו השנה, 1-0. אז איתנו האיש והגדה, שי פל, ערב טוב לך. מה קורה, עוז? וואלה, הכל טוב, חמדולילה. ואיתנו uh, האיש והגדה המתהווה, תום רוזנבסר מרמות uh, רפיניה, אני יודע. רמות והרמות לרפיניה. הנוגח האלמותי uh, רפיניה. טוב, דיברנו קצת לפני הפודקאסט תחושות שלכם, לא נהניתם מהמשחק היום. אני אני דווקא נהניתי מעבודת הגנה הטובה, אגב, אבל כן, לא נהניתי מהתוצאה, ואני חושב שהיה אפשר לעשות את זה קל יותר, נגיד 2-0 ובלי הרעוך או מורחק למשחק מול בלבאו. אם אדון פרנטורס היה כובש את הפנדל הזה, היה לך 2-0 ואולי אתה. כן, כן, הפנדל עלוב מאוד, אם כי הוא היה בחירה נכונה לביתה, לדעתי, זאת אומרת, זה לא שיש שם מישהו אחר שיכול ליפול. תשמע, כשיא הוא היה פנדליסט מדופלם במילאן, אז... באמת? כן, הפנדליסט הראשי. בואו תסביר לי את ההחלטה אז להחזיר ביטחון לפראן. צ'אבי אמר שקבעו את הרשימה הזאת לפני המשחק, השחקנים עצמם קובעים את זה. לטענתו, ופראן היה הראשון. מה זאת אומרת, השחקנים עצמם? הוא אמר שהשחקנים עצמם קובעים בינה ובין עצמם. מה ההתהדרות? ניסנקורן. סוג של איגוד השחקנים בברצלונה. קובע את זה. אבל אני אגיד לך מה, פאטי ניגש אליו לבקש את הפנדל, ולי זה מפריע, כי גם אם קבעו משהו לפני זה, בא אליך חבר לקבוצה ומבקש לבעוט, כמה זה דחוף לך לבעוט? אני חושב שזה שהוא החמיץ את הפנדל תקרא לבקש עניים או משהו כזה. החלטה לא, החלטה לא מכבדת של פאטי, אם אכן הוא ניגש ומבקש פה לבעוט, ואני לא כל כך יודע על מה הם דיברו, אבל נניח שזה מה שהיה. אה, אם הייתה החלטה שהוא בועט, והוא היה במשחק יחסית לא רע, בכלל הוא בתקופה לא רעה יחסית לעצמו, פרנטורס, תורס, למה שלא הבאת? אין בעיה, אז אתה ראית, ש, אתה ראית שהוא הוא, הוא אמר לו שהוא, זאת אומרת, הוא נשאר עם הכדור ביד, והיא פאטי שהוא לוקח את הפנדל, ואחרי ההחמצה, הראשון שהיה שם לנחם אותו, אחרי הדבר הזה, היה פאטי בעצמו, שזה יפה מצידו. אני אומר, אבל, יש מקום לגמישות מחשבתית, במיוחד בקטע של אה, אה, רעות בקבוצה. אתה יודע, פאטי בסלאם. הוא היה לו, אנחנו ניגע במה שהוא עשה בקלאסיקו שזה היה על הפנים, אבל היה לו גם, הייתה לו החמצה גדולה במשחק הזה עצמו. בניגוד לדפרנט שקצת חוזר לעצמו, פאטי עדיין לא שם. הוא זקוק לבוסט הזה יותר ממנו. אז נכון שקבעו בהתחלה, כן, אני מכבד את הקביעה הזו, אבל אם כבר פאטי ניגש והיה נחוש ומאוד רצה את זה, לא היה כלום, הוא היה מוחל מקודם. טוב, אנחנו נכנסים פה לדיון ארוך מדי, אבל אני, עם כל הכבוד, באמת לא מבין מה אתה רוצה. ניגש, ביקש, אמר לו, לא, אני רוצה לבעוט. בסדר, לא. שבבה. אין שום דבר, אין שום... אז הוא מחייב. מחייב? מה, אגב, רק עוד מילה שפרן, צריך להזכיר, זה לא איזה בועט כמו מסי, שיש לו 200 פנדלים בקריירה. שיש לו צ'אנס לשים גול, הוא לא שם הרבה כאלה, לצערנו, לא בליגה. אז קשה לבקש ממנו לבטל, לבטל על שער קל, אני לא מבין את, ה, את הבעיה. כן, שי, בבקשה. אב, אבי אמר אב, בסוף המשחק שהוא אהב את זה, ששנזורו בא וביקש לבעוט את הפנדל, אמר שזה מצביע על רעב ותשוקה וכו' וכו'. לדעתי היה מקום לתת לו, פרן הוא לא הפנדליסט הגדול בהיסטוריה, כן? אבל אין מה, אתה יודע, הוא לא חייב. הוא לא חייב. הוא לא שלושה, פנדלים, שלושה פנדלים בכל הקריירה, אתה רואה? אגב, <laughs> כמה <כאן> פנדלים <laughs> אתה חושב יש לאן סורפטי בכל הקריירה? <laughs> סבבה, סבבה. <laughs> נו, זה בדיוק העניין, זאת אומרת, לא עומד לא על המגרש, חוץ מכסי, שאולי עוד נברר את זה. אגב, שמעתי היום, אני לא הייתי בבית, שמעתי את השידור הערבי. אני חייב להגיד, קודם כל, השדר היה מאוד מאוד נחמד, שדר בלי פרשן, שעבד מאוד מאוד יפה, וגם השדר קרא לכסי. אני חושב שלא עמד פנדליסט מומחה על המגרש, בוסקט לצערנו, למרות שהוא פנדל, לא לוקח אחריות ובועט כזה פנדל, והוא לא בועט פנדלים טוב, אז זה מה שנשאר לך. את הפנדל האחרון שלו בגביע העולם בוסקץ החליץ. כן, כי הוא לא בועט פנדלים, כי הוא לא בועט טוב מכולם. הוא לא בועט טוב בכלל. בסדר, בסדר. הוא לא הסקורר גדול באופן כללי, בוסקץ. אתם רוצים לדבר על, uh, על הכאב בטן okay. הזה שהיה משחק היום? אוקיי. Okay. אני okay. חושב שבשביל זה, זה התכנסנו. Okay. אני חושב שבגדול אנחנו על אדי הדלק האחרונים שלנו, עם הסגל הפצוע, שאגב, השיג, that the job done, הם השיגו את מה שהם היו צריכים להשיג גם בדביע, וגם עכשיו בליגה, אמנם שמטו נקודות מול אלמריה, למזלנו הוא קרא על... הסיגו רק נקודה באותו מחזור מול אתלטיקו. העלינו בעמוד את זה שבלי לבנדוסק, קידשיו עם שבע משבע פצצה, אבל אנחנו רואים את היכולת, ואנחנו רואים שזהו, זה כאילו, זה... אנ אנחנו הגענו לקצה של מה שאפשר למצות מהסגל הפצוע הזה, והללויה שהכוכבים שלנו חוזרים למשחק הבא. אגב, אם אני צריך לבדוק סטטיסטית, בלי שבדקתי אפילו לפני המשחק, לבנדובסקי, גבי, פדרי ודמבלה הם ארבעת המפקיעים המובילים שלנו לדעתי. יכול להיות שאני אה, חוץ מרפיניה אולי. אין לי אני אתווה שם. כלומר, ארבעה מתוך חמשת המפקיעים המובילים שלנו לא משחקים, ולמרות זאת אנחנו מנצחים. אני... אין לי תלונות. זאת אומרת, אני רק... זה גם... זה מסוג הדברים שצריך לזכור, בסוף לוקחים שלוש נקודות, זה משחק ליגה, לוקחים שלוש נקודות, הולכים הביתה. הדבר היחיד שמבאס אותי זה הרחקה של ראו חושן, בדיעבד אולי הוא ניצח לנו את המשחק, וכנראה ימנע שער שוויון בטוח. אני לא יודע, אין לי תלונות למשחק הזה, זה לא הכדורגל שהייתי רוצה לראות, אבל באופן יחסי לחומר השחקנים, אז היה ברור שתהיה הגנה חזקה והתקפה בינונית מאוד, וכך היה. בוא נניח את זה אחורה אז רגע. כן שי. כן, אבל עדיין. <אנ> יש לך את כל הכוכביות האפשריות uh, במשחק הזה, ובצדק גמור, יש יותר מדי משחקים שאנחנו צריכים להזמין נייד את שפל uh, מדקה 80 ועלה. Uh, זה לא כיף. זה עניין <אנ> ה-1-0, היד... כולל כמה היו כאלה? תשעה, עשרה עונה, שמונה? עשרה בסך הכל, עשרה בסך הכל, שבע מאז שחזרנו uh, מפגרת המונדיאל. Um, אבל יהיו משחקים שאתה יודע, שהיינו שבים שם גם שתיים ושלושה שערים, זה בסדר, אבל באמת עם הידי דלק האחרונים האלה, אנחנו גם... גם היום אגב, אנחנו עם אדי נשימה אחרונים מרוב לחץ. לא נראה את ה-XG שלנו היום, אנחנו רק למאזינים, נגיד שתוך כדי שאנחנו מקליטים פה, ומסתכלים ביחד על סטטיסטיקות מהמשחק. בזמן שאתה מעלה את זה... תוכל להעלות את ה-XG של הקבוצה, ש... אני חושב שהיינו עדיפים על המגרש, שלטנו בכדור. היה לנו... עד שבטח אפשר... הנה, הנה, הנה. רואים פה בדיוק, ה-XG שלנו כמעט 2, 1.91 מול 0.79. הנה, ביג צ'אנס, מיס לעומת 0 של... כן, אבל זה כולל את הפנדל שלך. זה את הקורה של אנזופטי. נכון, במחצית הראשונה, בפועל, במחצית הראשונה... למעשה שתי קורות, בשניהם. במחצית הראשונה היו לנו שתי הזדמנויות, אחת שקונברטה לשער, צריך להגיד גם בוסקץ, בישול יפהפה לרפיניה, עם כניסה מצוינת של רפיניה בתזמון נכון, אחלה גול, גול שאנחנו אוהבים לראות, למרות שזה בנגיחה, ועוד הזדמנות נהדרת, גם בנגיחה, שאנזו פאטי המסכן קיבל ולא עשה עם זה יותר מדי כלום, היה לו שם אקסטי של איזה 0.4 זה מלא, והוא לא עשה עם זה יותר מדי. אגב, הרמה של רפיניה, רפיניה יכול לגמור עם שני בישולים לאן לאנזופטי את המשחק הזה, זאת אומרת, גם את הקורה במחצית השנייה רפיניה שם לו שמה, והאקסטי שלנו במחצית היה קצת יותר מאחד, ובמחצית השנייה היה את הפנדל ואת המצב הסביר. בסדר, נו דרך כלל ההזדקה. של אנזופטי, עוד פעם, לא ראינו הרבה יותר מזה מבחינה התקשית, בטח אחרי ההרחקה של הראוכו, שמאותו שלב, זה היה סוג של פלשבק למשחק ריאל מדריד. אגב, מה ציפיתם לראות מקישור שכולל את סרג'י רוברטו, את קסי, את קסטיאס, את קסטיאס, מה רצית לראות? כאילו, את כניתוצות נוסח... למה ציפית שם, שי, תום? אפשר לבקר את שווי על זה שהוא ממשיך להאמין בחוסר הקריאטיביות של סרג'י רוברטו על פני פאבלוטורווה. אין מה לעשות. אז בואו, ברשותכם, בואו נפתח uh, סוגריים, ואני פותח את הדיון לכם, ואני מסתכל לעונה על צ'אבי, uh, כמאמן uh, שאנחנו מאמינים שהוא באסכולה של המאמנים שמעלים שחקנים צעירים, וסומכים על שחקנים צעירים, ומאמינים בהם. ושנייה, לא נתעלם מזה שפדרי יצאו צעיר, וגבי הוא צעיר, ובלדה וכולי. אבל אנחנו מסתכלים, חוץ מבלדה, שבעצם את, uh, את צעדיו הראשונים כבר עשה אולי אפילו, נדמה לי, תחת קומן, אפילו, אפילו תחת קומן, לא בעונה שעברה, אלא לפני זה, אנחנו מסתכלים בעצם, צ'אבי לא נותן אמון בשחקנים צעירים, הוא לא נותן דקות אמיתיות. לא קריאה... נ... זה זאת קביעה קצת דמגוגית. רגע, <אז>... אני אגיד, אני לא מתעלם מגבי ופטרי וכולי, אבל לא לטורי, לא לאלקורקון, לא לשאדי ריאד, כל החבר'ה, לא לשחקנים אחרים, כל החבר'ה האלה, בעצם אנחנו גומרים את העונה הזאת, שאין לנו שום כוכב חדש שנכנס... מעל המפקיע, וצ'אבי הכניס אותו לרוטציה. על ארקון, קודם כל, ואין ארקון. אניס, סטניס עשה היום גם בכורה. אבל, עזוב, זה קישוטים. עשר דקות וחמש דקות שם זה קישוטים. אנחנו מדברים, רגע, אני רוצה לפתור את אומר, סליחה, שי, רק, אני מדבר על שחקן שאנחנו יכולים להגיד בסוף העונה, צ'אבי לקח אותו שני צעדים קדימה לתוך הרוטה. וזה הקוסמטיק, זה הקוסמטיקה. אתה צריך שחקן מוכף עם פוטנציאל מובהק לקבוצה הראשונה. סטניס הוא לא. אנחל אלרגון, כנראה שלו. פבלודורי, בעיניי הוא כן חומר של הקבוצה הראשונה, והוא היה צריך לקבל הרבה הרבה יותר דקות לפני שאדיר יריד. לא יודע, לא יודע. אני, אני רוצה... גם שאני... לך, אני לא במצוקה הגנתית כל כך גדולה, עם, עם, עם סוללה די מכובדת מאחור. מצד שני, איך שיגידו, אולי, אולי זה הזמן לשלב כישרון צעיר, ולאו ולא, דווקא להעלות אותו כמו ברטרה המתקן, שהעלו אותו אה, מול מילאן, ומול אה, ביירן מינכן, אז הוא באמת היה נראה כמו, כמו הצהרות שלנו. אבל אני שוב אומר, תום, אני מעביר אליך את, את הכדור, כי אתה עם כדור של ברצלונה ביד גם, אה, בוא, נד... בוא נשאל, שווי בסוף העונה הזאת, ואנחנו נסתכל על הדברים הטובים והרעים, והלוואי שנגמור עם אליפות, הלוואי שנגמור עם דאבל, אני לא יודע. אבל גם אם נגמור עם זה, איפה הוא אומר לעצמו, קידמתי שחקן שניים מעל המסיע, כמו שעשו לו, כמו שעשו לבוסקט, כמו שעשו לאחרים. <אז>, קודם כל אתה צודק, אנחנו אמרנו על זה שהוא אה, בגדול פדרי וגבי, זה בני ירושות של קומן ש שכבר שילב אותם לפני זה, בלדה מקבל אצלו הרבה יותר דקות מכל אחד אחר, אתה אמרת חוץ ממנו. אז קודם כל, שחקן אחד שהוא מכניס ועוד מעל המסיע, זה לא רע בשביל עונה ראשונה מלאה שלו כמאמן. בואו נשים את הדברים בפרופורציות, זה לא רע. מעבר לזה, אני כן מסכים איתך שיש מקום, וגם עם שי, יש מקום שפבלו טורה יהיה חלק, יהיה יותר חלק מהדינמיקה של הקבוצה הראשונה, בטח במשחקי, אם לא רק להתאמן עם הקבוצה. אבל אני כן רוצה להציג זווית אחרת רגע על, על, על העניין הזה של סרג'י רוברטו, שאנחנו, נכון, יש שם פחות קריאטיביות. היום במחצית הראשונה, וצ'אבי לפני איזה שבועיים יצא עליו בנאום חוצב להבות כלפיו לטובתו, Eh, כי הוא מצלב eh, הרבה eh, ויותר מדי לטעמו. היום במחצית הראשונה, סרג'י רוברטו כיסה איזה שישה וחצי קילומטר. כמה נגיעות היו לו בכדור בסך הכל? מעט מאוד. מעט מאוד. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים מסרג'י רוברטו, הוא יותר value שהוא נותן בלי הכדור, ולא עם הכדור. Eh, עכשיו, פרצלונה זו קבוצה ש, שמאמינה בלשחק עם הכדור, אז, אז אתה יודע, אתה, אתה, אתה רוצה לראות value עם הכדור, אנחנו לא רואים את זה ממנו. והרבה פעמים התרומה שלו נבלעת בדברים יותר אפורים וטקטיים. עכשיו, אני לא בא ואומר שאין מקום לתת לפבלו טור לשחק לפעמים במקום סרג'י רוברטו, ולהעיז יותר. אז אם עכשיו, עד עכשיו, אנחנו עברנו כבר חציונה, אנחנו כשני שלישונה פנימה, הביקורת שיש לי על צ'אבי יכולה להיות שני, שני הדברים האלו בעצם. אחד, הוא זהיר מדי. תעיז, אנחנו דיברנו על זה בפודקאסט הקודם, המעז מנצח וכו', תעיז קצת, אוקיי? תעיז עם פאבלו טורי, תעיז לאו דווקא להכניס את סרג'י רוברטו אורט כסי בתור הקשר השלישי. זה אחד. ודבר שני, וזה מתכתב עם זה גם, ניהול הסגל. Elevate the player, תרים, את, ת, תרים אותו, תוציאו, תכניס אותו לדינמיקה של הקבוצה הראשונה. אין לי הרבה ביקורות כלפי צ'אבי, אלו שתי ביקורות שיש לי כלפיו, ועדיין, אני חושב שהוא נותן עונה מהממת כמאמן. אני חושב ששורום חושב בסופו של דבר שהוא יימדד לפי התוצאות ולפי התארים, ובסוף העונה באופוריה טפו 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 של תואר, פחות תסתכלו על האם הוא שילב מספיק את פאבלוטורה. ואז זה צ'אריון יביא לנו גרמנג' שתיים שיאפשר לו את זה. אני חושב שקודם כל מחפש למצוא את הקרדיט, למלא את סוללת הקרדיט שלו, ואז אחר כך אולי יוכל לצאת קצת מהשטאזה הרגילה שלו. אגב, אתה אמרת, אולי נסיים דאבל W, אני לא רוצה, אני, אני, אני לא אפילו לא אגיד את זה. אני לא אגיד את זה, אז אתם אני לא אגיד את זה. זה. אנחנו מתחרים על שני תארים, יכולים לסיים עם 1, 0 או 2. אני אומר, אבל אפילו אם נסיים, אה, הלוואי שנסיים עם 2, השאלה היא שאתה רוצה לשאול, ובדיוק בשביל זה אנחנו פה, בשביל לסיכה על הדברים שהם קצת מאחורי המספרים והתארים. אני אתן דוגמה, למשל, רפיניה. רפיניה היום קבע שהוא לכאורה... המצטיין סטטיסטית במשחק, עם איזה 8.3 או משהו כזה. כן, אם הזאתו ספורט בכרו במצטיין של המשחק? כן, במשחק... גם רדיו קטלוניה, כן. במשחק בחרו את בוסקץ בשידור, אבל לא משנה. כאילו המצטיין, אבל שוב אתה מסתכל רגע, ובשביל זה תפקידנו, ואתה אומר, רגע, מה עשו איתו, מה הוא עשה, ואתה אומר, רגע, אז הוא כבש גול בנגיחה, שזה אחלה בונוס, כי לא הבאת אותו בשביל זה, אז זה נורא נחמד, אבל... פעמיים, שלוש, ובעיקר זה בלט במחצית שנייה, שלחו אותו על קו ימין, שכל מה שהוא צריך לעשות זה לעבור שחקן והוא מול השאר, והוא לא מצליח לעשות את זה, פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, לא מסוגל לעשות דריבל ולעבור שחקן, זה בלט מול ריאל מדריד, אה, מאוד. אה, אגב, זה בלט שפרן תורס, הלא ברזילאי, עושה את זה יותר טוב ממנו, משמעותית. החיסרון של דמבלה בולט בעקבות זה. בוודאי, תכף נדבר גם על זה, אבל אני אומר, אז תחזירי ממשחק, אתה אומר בסדר, אז רפיניה כבש שער, ובסוף תסתכל בסוף העונה, יש סיכוי סביר שיגמור את העונה עם עשרה שערים ועשרה בישולים, נניח, אבל אם אתה מסתכל רגע למה הביאו אותו לעשות, אז הביאו אותו לעשות דברים אחרים קצת, והוא לא נותן את זה. בסדר, הוא עדיין שם לך, הוא שם לך יום את האנצרפתי פעמיים מול שער. בדיוק, באתי להגיד את זה, לא צריך להוריד את זה, לא צריך לשכוח את זה, הוא שם XGA כאילו היה לו. היום מה שנקרא. אבל אין לי מחפש את הדריבלים. זה לא פעם ראשונה שיוז מחפש את הדריבלים, ורפיניה כושל בזה. כי ברצלונה משסת. אבל זה לא אני מחפש את זה. בלעדיהם אין לך את האקספאק. אני אומר, אתה מעלה את זה לדיון כמה פעמים. אני חושב שבקלטת המטאפורית, כי כבר היה להם קלטות, שהעביר הסקאוט לברצלונה בקיץ, ראו שם יותר דריבלים מנגיחות. אני מניח, ולא הביא, בשביל לנגוח, היה אפשר לעשות כמה נוגחים יותר טובים, למשל לוק לוקדי יונג. אז הביאו אותו בשביל לעבור שחקנים, בשביל לייצר, בשביל להביא קסם, ואתה מגלה, וזה לאכזבתנו, אתה מגלה שחקן שאולי יש לו תכונות אחרות, טובות, יפות, מסירה לא רעה, ביתה לא רעה מרחוק, אבל את הדבר הזה שהביאו אותו, ששולחים אותך אחד על אחד, אתה פעם אחרי פעם אחרי פעם מאבד כדור בצורה מביכה. זה עצוב, זה לא מה שאנחנו רוצים לראות, לא בשביל זה צ'אבי שם אותו שם. זהו, הבעיה היא לא בו, אולי הבעיה בצ'אבי, והוא זקוק למאמן התקפי יותר, כמו צ'ולוסי מאונש שמפיק מרגליות ממפיס. אולי, אולי, מה אני אגיד לך? אגב, ממפיס שחקן מוכשר מלפיניה לטעמי, בוודאי בכדרור. אוקיי, טוב. סרג'י רוברטו. זה זה משהו שאני בתור בתור מיצ'אווי שהוא בוגר המסיע ובוגר ברצונו הגדולה ביותר בכל הזמנים. זה משהו שאני לא מצפה לראות כל כך הרבה. הוא אה, יותר מדי אנחנו רואים את סרג'י רוברטו כקשר 50-50 ואנחנו מקבלים את סרג'י רוברטו שמוסר אחורה 90% מהפעמים, לא מעז. ומה שאני מחפש בקשר 50-50 וברצונו זה להעז והוא לא עושה את זה, וזה, זה היום זה במיוחד בלט. Uh, שאתה מחפש קשר שעושה את ההפתעה הת... הקטנה להגנה ולא ימסור אחורה כל הזמן. Uh, וזה מה שאנחנו מפספסים לדעתי עם פבלו טורן. סרג'י רוברטו עושה מה שהוא יודע לעשות, בעיקר. זה לא נכון, אבל סרג'י רוברטו בעל המסיע כן היה קשר שתקף והיה קריאטיבי, ובעונות הראשונות שלו גם, אה, הוא תקף. לפרקים, כל כל לפרקים, הזמן... כן. הוא כל, כל הזמן, הלך אחורה על בטוח. לא, אז... אבל א', הגיל, הגיל לדעתי מוריד מהתעוזה, בין, מה הוא, הוא בן שלושים, הוא דבר... תום, הוא בן שלושים, שלושים ואחת, לא בן ארבעים. זה, זה, זה לא ילד. 30. זה ילד, זה ילד, זה ילד. זה שיא הקריירה. סייק... אולי בגבינך היה עוז, אבל אתה יודע, בסופו של דבר, בכדורגל פב לא טוב, ומעיר מחשבה יותר ממנו כנראה. לא, ו... לא, לא ו... זה שיא הקריירה, טוב. וחוץ מזה, אני גם רוצה להגיד עוד משהו, כן, אני הופך להיות הסנגור שלו פה היום, אבל, אבל וואלה, הוא גם הרבה מאוד שנים שיחק ב... בצד היותר הגנתי בברצלונה. זה גם עושה משהו. בואו נדבר הגנה. שזה סירס אותו, סירס אותו התקפית? הוא לא היה נעימר התקפית אף פעם, אז בואו נשים את זה בפרופורציות, למרות הגול המדהים היום מהמסירה של נעימר וזה לפחות משהו שתמיד ההיסטוריה תזכור לו. בואו נדבר רגע על קונדה, קונדה באיזה סלאמפ, שני שערים עצמיים, וטעות. האדום היום עליו. וטעות איומה היום שהייתה מובילה אולי וולי וולי. ארנדמר הוא היה פנטסטי, למה אתה מדבר על סלאמפ? נכון, אבל לפני זה... אבל זו הופעה חריגה. לפני שערים נתונים, והיום המסירה המזעזעת הזאת, משחקן שאמור להיות בנקר בהגנה, לא, אז אל תהיה יציע עיתונות, הוא בסדר, הוא בסדר. הוא ממש ממש בסדר. אני לא טענתי שהוא לא בסדר, אבל הוא באיזושהי חברת ציבור. מה זה הוא לא, היום הוא עם להרחקה של הר-אורחו בעצמו. בסדר, זה חוסר טיפ, זה חוסר טיפול. אבל זה לא שהוא היה לך, עשה פאולים ונגע ביד והכשיל כל כך הרבה, כן? חוץ מזה היה לו משחק הגנה מאוד מאוד סולידי. ולא טענתי שהוא לנגלה, הוא שחקן מעולה. פשוט... טעם זה מילה חריפה בעיניי. אני אגיד לכם משהו על ההגנה שלנו, שני דברים בעניין הזה, גם בהקשר של קונדה. דבר ראשון, עוד לפני קונדה, Uh, היום, אני לא יודע אם אתם שמתם לב, במחצית הראשונה, ולנסיה הגיעו יחסית, לפחות בחצי הראשון של המחצית הראשונה. ולנסיה הגיעו יחסית בקלות לרחבה של ברצלונה. עכשיו, בשלב הזה, אני אמרתי לעצמי, אוקיי, גם אם מגיעים לרחבה שלנו, כמו שמדריד היו על הרחבה שלנו חלק ניכר מהמפלג בברבבר, יש לנו פאקינג הגנה שיודעת, הודעה קליטינג, יודעים הדברים האלה. פעם, אני כבר לא הולך רחוק, אני מדבר איתכם שנתיים, שלוש, לאחור, שנה שעברה אפילו, אוקיי? כשהיו מגיעים ליד הרחבה של ברצלונה, כבר היו לנו את החששות האלה. עכשיו גם הם מגיעים לרחבה של ברצלונה, אני יחסית רגוע. ואיך שאני חשבתי את המחשבה הזאת, רק בלדי איבד את אה, אה, השחקן של אה, ולנסיה, שנגח שם את המצב הכי המח... טוב שהיה להם במחצית הראשונה, פרט לשטות הטוטלית הזאת שוטר שטייגל עשה, וכמעט בישל להם גוד. אה, אז שסטטיסטית הוא עושה את זה פעם פעמיים בעונה, וזה גם די הגיוני. זה חבל מאוד שהוא עשה את זה, הוא גם יכל לקחת את הכדור ביד. זה כדור שהוא יכל לקחת ביד, אני לא יודע למה הוא בחר לעשות את מה שהוא עשה, אבל עוד פעם, טעות. אגב, מזלנו שאנחנו לא שילמנו על הטעויות. רגע, גם... הכדור במחצית הראשונה, זה הגיע מבית הפרן. הוא לא יכול, זאת פרן החזיר אחורה, הוא לא יכול... אתה בטח, פרן החזיר אחורה, אז טעות שלי ו... ותשכחו ממה שאמרתי, אבל, אבל euh, הוא יכל לעשות מזה בטח יותר טוב ממה שהוא עשה, גם בביתה. אגב, היו לו שתי החזרות כאלה לפרן, אבל, אבל צריך לזכור שזרשטייגן הולך על מסירה אמיתית, כלומר מסירה שתגיע לכתובת ושאתה עושה את זה, ולא סתם מטיס כדור לשמיים, אז אחת ל-100-200 <אח> כאלה אתה, אתה גם טועה. אז אני אומר, אחת גם ל-100-200, אתה יכול להרשות לעצמך להטיס את הכדור לשמיים, אם אתה לא בוודאות. הבוהה שזה יגיע לאן שזה צריך להגיע. וגם זה נכון. יגיע. עכשיו שימו לב למעבר החד הזה, אני רוצה לחבר אתכם למה שקרה היום באנגליה, אבל לשאול אתכם, איך יכול להיות שקבוצה כמו ליברפול מפסידה מובסת? עלי, ת, תשימו לב למשולש הזה, כי באמת זה לא מתמטיקה, אנחנו יודעים, אבל... זה מרובע. ריאל, ריאל מביס, מביסה את, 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 את ליברפול בזמן שאנחנו מפסידים ליונייטד, ואז יונייטד הולכת, מובסת, באמת במשחק לדיראון עולם, לא עוד יום בהיסטוריה של מנצ'סטר, 7-0 לליברפול, ובינתיים אותה ריאל מדריד שבאמת מפרקת את ליברפול לגורמים באנפילד, מגיעה לברנבאו, ושימו לב, זה שיא שלא יישבר לעולם, אגב, לא בועטת פעם אחת למסגרת השער של טרשטגן, באמת משחק התקפה נרפה, או משחק הגנה הירואי שלנו, או שניהם ביחד. איך אנחנו מסבירים? כאילו, יא אלף, הכדורגל וכל הקלישאות, אבל איך אנחנו מסבירים את הדברים האלה? אז עוד לפני הצמד האנגליות הזה, היה השבוע, אני לא זוכר מי העלה את זה, במ"מים של ברצלונה, שרואים שהיחס בין... בייל מינכן, ריאל מדריג, וברצלונה זה אבן יארום במספריו. זה היה מושלם, זה היה אחד המילים הכי טובים שאני ראיתי. זה כל כך נכון. ואז אתה בא ואתה רואה מהמשולש מה הזה, פתאום יש לך את המרובה עם האנגליות, שזה יונייטד שמנצחת את ברצלונה, שמנצחת את ריאל, שמנצחת את ליברפול, שמנצחת את יונייטד. מה זה מנצחת? <אד> זה לא 2-1-1-0-2-1. זה פאקינג חמש, שתיים. הייתה תוצאה היום? אגב, אני לא יודע אם ראיתם, כי שישה מהשערים היו במחצית השנייה. הם עשו להם, כאילו, הזכרנו את ביוב מינכן, הם עשו להם בליץ קריג באנגליה, אנגליה עשתה על אנגליה בליץ קריג. זה מה שהיה שם, קראו אותם. זה מסוג הימים האלה, אתה יודע שהכל מסתדר. היו לנו כאלה, דווקא מול מדריד, יותר מפעם אחת בעשור האחרון. אנחנו מכירים את ההרגשה הזאת, ואתה יודע, ככל שמסתדר לקבוצה אחת, לא מסתדר לקבוצה השנייה. אני לא חושב שיש פה איזשהו משהו, אה, חוץ ממקריות, בניגוד לקטע עם אמביון וריאל וברצלונה, שזה די קבוע. אה, אבל בנוגע לאנגליות, זה פשוט יצא ככה השנה, שהמפגשים היו מולן, אז זה נראה שיש פה איזה מרובה כסנדר ג'אבה, באמת. אני מקווה שאנחנו נפר אותו, ואני מאמין גם ששנה הבאה באירופה אנחנו נחזור, נחזור לעצמנו וגם נתמודד מול אנגליות טוב יותר. שי. נפלא את הכדורגל, זה הכי קלישתי שיש. בסדר, קורה. טוב שלא אמרת, פוטבול bloody הל, וזהו. ובכל זאת אני אגיד, זה משאיר טיפה תחושת פספוס, כי אתה אומר, אם קבוצה סופגת שביעייה, אנחנו לא יכולים לשמור על שער נקי או לשים להם שניים בזה, ולהחזיק את זה. זורק שרק צריך לעשות כאן. כן, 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 ואנחנו זוכרים עם מי שיחקנו, ושוב אנחנו משלמים את המחיר של הספסל הדי בינוני שלנו. אני יותר מהיום, יש לי קצת הנחת הרווחה מזה שאנחנו לא באירופה, כי באמת באמת נראה שהסגל הזה... לא, הוא לא מספיק ארוך. הוא עכשיו בשליש האחרון של המסע כומתה, הוא ממש נופל. זה מה שאני אומר, כאילו, אנחנו מורגש שאנחנו בידי דלק אחרונים. אגב, צ'אבי אמר את זה, צ'אבי אמר את זה, אנחנו תשושים, יש לנו שחקנים תשושים. איזה שיש שבוע חופש. ואני מזכיר לכם שכל ה... כל הפצועים, בלי יוצא מן הכלל, הם אה, שחקני אה, אה, קבוצות, נבחרות ששיחקו במונדיאל. שוב אני אומר, במונדיאל זה לא רק השלושה או ארבעה או חמישה משחקים שכל אחד מהם שיחק, אלא הלחץ והאימונים והמשחקי אימון, וזה אה, מביא את האנשים האלה לאיזה פיק, גם יש איזה גבול באופן כללי, בחיים לכמה פיקים אתה יכול להגיע בעונה. אתה, אתה, אתה לרוב מתוכנן לעלות לאט לאט ולהגיע לפיק בזמן שיא. ואלה אנשים שהפיקים שלהם היו במונדיאל פתאום, ואז אתה חוזר לעוד פיקים, וזה זה מאוד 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 מקשה על החשיבה. בואו נתחבר ליום לי, חמישי, באמת יום לא סטנדרטי, למרות שלצערי אנחנו התרגלנו אליו לאחרונה. קלאסיקו, עוד אחד מהקלאסיקו הם האלה שמגיעים כאילו הכל אבוד, ואין מה לעשות, וריאל מגיעים יחסית לא פצועים, ואנחנו מגיעים פצועים וגמורים ואומללים ומסכנים. ואני לא אמרו מספיק את המילה הזאת, אבל סוגת הגנה הירואית ברמות אחרות. חד משמעית. חד משמעית. בהנהגת הרעוך או אהבת חיי. אז אני רוצה להגיד, אמנם אני אזרוק שנייה טיפה אחורה, אז אתה כבר נכנסת לקלאסיקו, אבל אני שם. אל תתפלא את זה על המציאה של המשחק שלכם היום. בשבילי זה היה קריסטנסן והוא לא היה בקלאסיקו. אבל היום הוא היה, ו, ואתה יודע, משחק שקריסטנסן הוא, המשחק, הוא השחקן המצטיין בו, זה, זה לא מה שאתה היית רוצה לראות, אבל, אבל זה מה שהיה היום. <אז> והוא, והוא לא היה בקלאסיקו, וכל כך היה לי כיף לראות את ברצלונה עם תצוגה הגנתית כזאתי טובה, בלי שקריסטנסן שמה. וזה בכלל, על אחת כמה וכמה, הופך את, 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 את מה שראינו בברנרבאו ליותר מרשיל. כי אנחנו ראינו איך הוויתור של קריסטנסן לטובת אלונסו פגע בנו כששיחקנו וולה, השקיפה הנדרסת הזאת, מנצ'סטר יונייטד. <laughs> אבל <laughs> <laughs> דווקא בברנבאו, הוא לא היה שם, ו ובסדר, עמדנו מעולה, הגנתי. הראוכו, אנחנו ידענו, שהוא ישחק על ויני פיוס, והוא סגר אותו מה זה טוב, וזה כבר נהיה, נהיה קטע שחוזר על עצמו. זה מחלחל לשני השחקנים. זאת אומרת, אראוכו, כשהוא ניגש מולו, אתה ראית חלק מהסטופים שהוא עשה לו? זה סטופים של שחקן עם טונות ביטחון. הוא אפילו, לשחקנים הרבה פחות טובים מווניסיוס, אתה לא רואה את אותו ביטחון שיש לאראוכו מולו. כאילו הוא מצטיין כשהמעמד דורש את זה ממנו. רואים, אבל שיש לו את המספר שלו, מה שאני כבר הוא נכנס לראש שלו, הוא יודע, הוא מבין את השטיקים שלו, מבין את הדברים הקטנים, וויניסיוס בסוף, אני חושב, זה מצחיק להגיד כי הוא שחקן סופר מוכשר, והוא מהבכירים היום בעולם, אבל הוא באיזשהו מקום, הוא one-trick pony, כלומר, יש לו, אתה יודע מה הוא הולך לעשות, הוא לפעמים פשוט עושה את זה מאוד טוב, אבל אם אתה יודע מה הוא הולך לעשות, אתה שומר על משמעת והרעוך הוא, נראה לי, בן אדם עם משמעת אישית גבוהה באופן כללי, בחיים שלו, ו... אז אם אתה שומר על משמעת ואתה לא חורפ לאיזה חצי דקה שאז אתה מוצא את בניסיוס, אתה רואה את הישבן שלו, אז אתה יכול להגביל אותו וגם לתסכל אותו. מהר מאוד הוא נהיה מתוסכל, כי ברגע שהוואן טריק שלו לא מצליח, אז התסכול מתחיל לעלות. יש עוד משהו מעניין. קודם כל, אמרתי, ארוך אהבת חיי, עבודה פנומנלית שם באגף. הייתה שם גם עזרה של פרנקי דיונג וקונדה, בנוסף לעבודה של הר אורחו, ואני חושב שמדריג גם סולארי מיוחד מזה שאין לה מגן שמאלי התקפי, שיתמוס בווניסיוס. לא נאצ'ו ולא הפתרון המוגדר הזה שקרווינגה לפעמים, פלאסטר. כן, אז יש להם את ווניסיוס וזהו, באגף אין מישהו שיחפוף אותו, אי אפשר לתקוף אותם, אי אפשר לתקוף שניים ביחד. עם איזה משחק צירופים, זה משאיר את ויניסוס שם לבד, לפת, לבד, לבד, וזה מקלל את ההודעה על הר רוחב. אנחנו, אנחנו לא, לא ניסינו ללכת על סגנון משחק אה, אה, מאוד התקשי, כמו שליזרטול ניסתה ללכת מולם, ואז מה, ש, מה שבעצם קורה זה שאתה אתה מצריך את ריאל מדריד לייצר בהתקפה מסודרת שער. עכשיו, בשביל ריאל מדריד לייצר בהתקפה מסודרת שער, זה בדרך כלל מוויניסיוס. מנסים שהוא יהיה האקס-פקטור, שהוא מה שאנחנו מקווים שדמבלה יעשה עבורנו בהרבה התקפות. וברגע שזה לא קורה, אז אני לא אגיד שהם אימפוטנטים, אבל אני כן אגיד שהרבה מהעוקץ אה, ניטל מהם. ואפשר ו... ו... להגיד שאם היינו משחקים בקאדר מלא, אז יכול להיות שהם כן היו עוקצים אותנו באיזה התקפת מעבר, כמו שהם עשו לליברפול. אז אני לא אגיד שמזל שאנחנו הגענו בסגל שהגענו למדריד, אבל אני כן אגיד שיש גם לא חצי כוס מלאה, אבל בוא נגיד ככה, שמינית כוס מלאה בזה, וזה העובדה שאנחנו הבאנו את מדריד לשחק משחק שהם פחות יעילים בו, ומהשמינית כוס המלאה, המלאה הזאת אנחנו הצלחנו לארגון לא מעט לשני הגומלין. קודם כל אנחנו, אנחנו, לא, אנחנו, לא, אנחנו לא קבוצה שרגילה לנצח עד אפס בתצוגות הגנה הירואיות. זה, זה דברים שאוהדים yeah. אגב של קבוצות כמו אינטר וכמו ריאל מדריד. אוהב, אתה יודע היסטורית, אנחנו קבוצה שלא לא יודעת לשמור על יתרון. היסטורית. אנחנו לא קבוצה שדעת לחזור אחורה ולשמור על קו. כי אנחנו לא בנויים ככה. כלומר, <אז> ברצלונה, דיברנו על זה, לפעמים אומרים, קבוצה עושה 2-0, אמרתי, יאללה, תרדו, תשמרו מה הבעיה, אבל אלה קבוצות שלא בנויות לרדת ולשמור, הן בנויות לא להחזיק בכדור ולהתקיף, והן לא בנויות לרדת, ואז עוקצים אותן, ואנחנו זוכרים אה, כמה מהקיצות המאוד כואבות האלה, בכמה משחקים מאוד חשובים, אה, אבל, אבל מה שהיה מרשים באמת, זה שאני, המשחק של ריאל הזכיר לי יותר מכל אה, אה, כדור יד. כי הרי בכדוריד, מי שמכיר כדוריד, אז מניעים כדורסליחה. חוקים סבירתי. בדיוק, ואף אחד לא נכנס להרחבה, אבל זה ממש היה נראה ככה. כלומר, הם לא מצליחים באמת לפרוץ את הרחבה, הם לא מצליחים להגיע ולעשות משהו יעיל בתוך הרחבה, וכתוצאה מזה הם בעצם לא מצליחים להבקיע. מה שאמרת על ויניסיוס, אגב, זה בעצם, טוב, אמרת את ה-NED שקבוצה, נגמרים לה רעיונות, ואז היא שולחת כדור לויניסיוס ותסתדר. אגב, אנחנו היינו עושים את זה בשנים פחות טובות או עם אסי, בדיוק קח כדור בצד השני, באותו מקום, באגף ימין, קח כדור ואולי תסתדר, תחצוב לנו איזה שער משם, וזה כדורגל לא יפה ולא נעים, זאת אומרת, כמו שהכדורגל שלנו היה הירואי הפעם הכי יפה, גם הכדורגל של ריאל לא היה כדורגל יפה, כי הם קבוצה של רן אנד גאנד, זאת אומרת של לרוץ ולשים שערים מהירים, ולא של להתחיל לפצח הגנה סבלנית. שלא זה... קבוצה של בושידו היא משהו. ראינו שם שווין יוסי עשה איך הוא נמד את ההשתלות לגמרי. לגמרי. אגב, זה גם לדעתי חלק, זה גם לדעתי חלק מ... אני זוקף את זה לזכותו של הראוחו גם. הוא שיגע אותו, אני לא יודע אם ראיתו כמה מהלכים שהוא... כשהוא הוציא קרן, היה איזה קטע במחצית השנייה שהוא הוציא קרן, והוא בא לקהל של ריאל, והוא דרבל אותו, כן, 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 קדימה. אבל זה לא היה דרבון ממקום בריא, זה היה דרבון ממקום משובש שלו. וזה פשוט, הראוחו, הוציא אותו מהאיזון שלו. תסכול, תסכול. אגב, מי שזוכר, גם את רונלדו, ברצלונה הייתה נוהגת לעצור בכלל לא רע, במובן של, כאילו, של המהלכים שלו במשחק. הוא לא היה מצליח לכדרר מול החוצה, ולא כאלה דברים, בעיקר בשנים האחרונות שלו. הוא פשוט, לעומת ויניסיוס, הוא היה סקורר, אז הוא פשוט היה מבקיע, גם מדחיקות וכל מיני דברים קטנים שויניסיוס. באופן פרדוקסלי, יותר בקאמפ נו, מאשר בברנובו. כן, כן, כי היינו, אתה יודע, שם הייתה יותר הזדמנות. בדיוק הפוך, כי אנחנו היינו תוקפים והם היו, היה להם את הצ'אנסים. איך אתם רואים את הגומלין? בעצם זה משחק פתוח לגמרי, 1-0, בלי יתרון של היחוד זה שום דבר, זה יתרון שביר מאוד. וטפו טפו זה גומלין עם פדרי, עם גבי, עם דמבלב ולברודובסקי. פשוט עולם אחר, ממה שהיה לנו ביום חמישי. קודם כל, אנחנו כולנו נראה אותו כנראה אחרי כמה כסיות של שדר פשע. צריך גם להזכיר, זה מיד הקריאה סדר בשעה 11 בלילה. אז אני מקווה שאנחנו נוכל להגיד, להשאיר מה נשתנה הלילה הזה, ולהוסיף עוד איזה בית קטן משלנו. מה נשתנה? נשתנה שאנחנו אולי באמת נגיע לגמר הגביע. אם אנחנו... אני מסייג, אם אנחנו נצליח לעשות תוצאה מספיק טובה. איפה יש לך עץ שם, נחובה? חתימים קשים. אוקיי, סבבה, אין בעיה. בסדר כבר עכשיו, למה אחר כך? חברים, אבל אנחנו לא פה בשביל להגיד מקווים או לא מקווים. מפתחות, דברו איתי. אני חושב שמה ששי אמר עכשיו זה מאוד נכון. המשחק המשחק בקמפנו יהיה שונה מאוד ממה שאנחנו ראינו בברנבר. 35 אחוז החזקה בכדור, זה לא יקרה. אני מקווה שעד אז, אנחנו כבר נשחק מולם קלאסיקו בליגה עם כל השחקנים האלה ב-19 במרץ, ויהיו לנו עוד איזה שני מחזורי אה, ליגה עוד לפני אה, אה, הגומלין הזה, ומה שאני באמת מקווה לו זה שאנחנו נחזור לראות משחק לחץ מסונכרן כמו שהיה מולם בגמר של הסופר קופה, שזה בעיניי היה המשחק הטוב ביותר של ברצלונה העונה. קודם כל יש בו עוד שלושה ארבעה משחקים לנסות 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 להחזיר את הסנכרון שהיה להם בסופרקופה לאותו לאותו הרכב של גבי בצד שמאל דמבלה בצד ימין לבנדוסקי במרכז עם פרנקי עם פדרי, עם בוסי, שחקנים, סך הכל, כל אחד מהשמות שאני ציינתי זה, זה שחקן טוב מפני עצמו, גם עם בוסי, לא ב, אה, בימי הזוהר שלו, אבל אנחנו רואים שגם היום הוא היה בסדר, סך הכל עשה את הפעולה המכריעה. להחזיר אותם, אבל לעבוד ביחד כמקשה, עם, עם, עם סינכרון במשחק מחץ, זה אתגר בשני עצמו, זה היה שם, אנחנו ראינו כמה טוב זה יכול להיות. גם אין ספירה, לדעתכם העובדה שלריאל יש עוד בתווך עוד משחק נגד ליברפול שהם לא יוכלו לזלזל בו למרות היתרון הם לא יוכלו לעשות מה שהם רוצים ולעלות הרכב שני כי זה יכול מהר מאוד להידרדר כמו שראו היום מול מנצ'סטר ואולי עוד מפגש אם הם יעלו נגד קבוצה לא רעה בכלל באירופה. זהו זה מה שבאתי לשאול אני חושב שיהיה להם עוד משחק אחד ב... ברבע גמר של ליגת אלופות, ככל הנראה. עוד נראית. שני משחקים, יעלו. לבין משחק אחד לשניים עוד לכל הפחות, כן. וזה בזמן שאנחנו יחסית רגועים, משחקים מול בלבאו, אחרי זה... נכון, נכון, לנו נשארה רק הליגה כביכול, חוץ מהגומלין הזה, וזה אחלה, זה... כאשר שחק... גם אם אנחנו... זכים את הזמן לך. הזה. גם אם אנחנו בין הקלאסיקו, נשאלה, בשבע הפרש, כלומר, גם אם מפסידים, עדיין אנחנו יושבים על כרית לא רעה לקראת הסטראצ' האחרון של הליגה. אם חלילה מצלידים נגיד את זה כך. לריאל יש, כמה שזה יישמע אבסורדי, כי בתחילת העונה כולם דיברו, ההפך, דיברו על זה שברצלונה עמוקה יותר, וריאל לא, לפחות לאו דווקא בפודקאסט הזה, אלא במקומות אחרים, באאוטלטים שונים. <laughs> <laughs> דיברו על זה שברצלונה יותר עמוקה. זה לא נכון. זה לא נכון בכלל, כי לריאל, לצורך העניין, יש קישור עכשיו של... עם קרוס ומודריץ' וקלרווינגה וצ'ואמני ווולברדה וזה חמישה קשרות פצצה כל אחד מהם. וסליחה, אתה יודע מה? נותנים לי להוסיף גם את סביוס, שכן מקבל דקות ברוטציה של אנצ'לוטי. אז זה שישה קשרים יותר מבסדר כל אחד מהם, אבל זה לא נהנה לעומק, אוקיי? עכשיו החוסר בעומק שיש לריאל בהתקפה, עדיין יש להם את לבנדובסקי, סליחה, את בנזמה. את אה, אה, רודריגו, את אה, ויניסיוס, את אה, אסנסיו. בואו, הם יותר עמוקים. את דנזר. את ברצונומה. דנזר. שחקן עזר, שחקן עזר. הם יותר עמוקים, הם יותר עמוקים מאיתנו, ובגלל זה הם גם יכולים להתמודד במסגרות שהם מתמודדים. ולאנשלוט יש את הפריבילגיה הזאת של אצ'אבי אין, של לעשות רוטציות. אה, ועם זאת, עדיין, יש לו את הפייבוריטס שלו, שהם עלו. מולנו במשחק הראשון והפסידו, ואני מאמין שהם גם אלה שיעלו מולנו במשחק הבא. אבל אני חושב שגם המשחק הגומלין יושפע מאיך שהקלאסיקו בליגה, מה שנקרא will unfold, המאמנים, אתה יודע, לומדים כל הזמן שהם מתמודדים התפתח, בעברית, התפתח. כן, כן. מה שיקרה במשחק הליגה זה שאנחנו כן נאפשר לא לאחרונה מתאוטובוס, אנחנו נאפשר משחק מעבר, ושם זה בעצם יוכל. כן, אבל פה אנחנו נחזור בעצם ל-442 המזויף, נקרא לו, בשביל לא לעצבן את שווי, כאשר מאחורה בעצם מחכים שני קשרים, נוסף לארבעת שחקני ההגנה, ואגב, אני לא בטוח שהרעור חול לא יורחד גם מהמשחק הזה, זאת אומרת, זה לא מחייב, הוא באדום ישיר, מזכיר. אדום ישיר בליגה הספרדית זה אחד. אם השופט לא מציין את זה. והשופט לא ציין בוודאות? לא ציין בוודאות. לא אמר בוודאות, הרחקה משחק אחד. חדי האוזן בוודאי יכלו לשמוע בין המילים של שי עכשיו, סוג של אזהרה למוות יפה שיכול לקבות לנו בעקבות זה. בקלאסיקו, בקמפנו, אם אנחנו באמת נשחק התקפי. אבל אני חושב שזה מה שאנחנו שואפים אליו תמיד. זו השאיפה שלנו, זה מה שצ'אבי ינסה לעשות. שאנצ'לוטי ינסה לשחק על החוזקות של מודריד במעבר. קודם כל ניצחנו שני קלאסיקו ברצף, בואו לא נהיה חזירים. בואו ננסה לא להפסיד שניים ברצף בשניים הקרובים, אני חושב שזה כבר יהיה לא רע. כן, יוזה, אתה קונה תיקו פעמיים. כן, בטח, כי תיקו פעם, קודם כל בגביע אין שום משמעות, בגביע אתה רוצה לעלות, זאת אומרת אם תיקו לא תיקו, אתה רוצה לעלות וזהו, אין לזה שום משמעות. ובליג, אם אנחנו אכן מגיעים עם שבע נקודות הפרש, אז אני חושב שתיקו הכל בסדר, אני לא, אני לא מתלונן, אני רוצה לנצח קלאסיקו, אבל ניצחנו העונה שני קלאסיקו, אחד מהם נתנו הצגה אדירה, אחד מהם בברנבאו, באנו בתצוגה הירואית, אני, אני לא חמדן. תראו אותך, ויקו חדד, מרעננה. איפה ויקו חדד? איפה ויקו חדד? אף יותר. איפה ויקו חדד ואיפה אני? האמת שאני לא שואף יותר, כי באמת הסגל הוא קצת מוגבל. צריך לזכור, לבנדובסקי, כולנו מדברים על לבנדובסקי, אבל הוא הגיע לפציעה כבר לא בכושר טוב מדי. דמבלה, אתה אף פעם לא יודע איך יחזור, יחזור ככה, יחזור אחרת. רוצים להאמין שפדרי יחזור כמו פדרי, וזה כבר אה, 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 מאפשר לקבוצה להיראות הרבה יותר טוב. אממ... אה, ברצלון הזכרשה לא העונה, לא מפנדל ולא מביתה חופשית. Yeah. כי בני yeah. מאץ'. <laughs> קודם כל, כבשנו מפנדל אה, אה, במשחק, אה, בוודאי, פנדל של לבנדובסקי. בליגה. אה, אתה מדבר על הליגה, אתה מדבר על הליגה. כי ביתה חופשית לא כבשנו מאז אה, הליכתו של מורקסי. כן. <laughs> yeah. Uh, גם לא קיבלנו יותר מדי קיימפונים, <laughs> אז זה, זה בסדר. Uh, אני לא צופה uh, נפלאות בתחום הביתה החופשית, לא העונה, אבל איך uh, אומרים? Uh, נחיה ונראה מה קורה עם העניין הזה. משחק הבא, עוד שבוע, יש לנו שבוע מנוחה uh, בלבאו. שבוע מנוחה, מנוחה much needed. שחקנים היום באמת הגיעו כבר עם הלשון בחוץ, אפילו צעירים כמו, ורעננים כמו בלדה, לא... כבר זהו, זה נגמר, זה, זה, נגמר דוק, כוח. דוקטור שי, מי, מי חוזר לבלבר? נראה? אולי? דובסקי ופדרי טפו טפו טפו, אמרו לו נחזור, גבי חוזר מה, מהשעיה. זה כבר שדרוג משמעותי בחוץ לסגל. ואגב, דמבריה כצפוי נעדר יותר מהזמן שציפו, ולא פחות. <אח> דיברנו על זה, אגב, דיברנו על זה שיש שחקנים <אח> מסוג אראוכו שחוזרים תוך... חודש עם פציעה של חצי שנה, ושחקנים כמו דמבלה שחוזרים תוך חצי שנה עם פציעה של חודש. העניין עם דמבלה שהוא שלקחו פה משנה זהירות כפול ומשולש. הוא היה יכול לחזור לפני, אבל ממש ממש לוקחים את הסלולות איתו, הוא מתאמן עם הקבוצה, כן? אבל מה שנקרא, בפצפצים עוזבים אותו עכשיו. אגב, אני רוצה להזכיר לכם שב-22 או ב-23 במרץ מתחיל רמדאן, זמן לאחל גם רמדאן כרים למאזיננו המוסלמים, אני יודע שיש הרבה כאלה. ואני מזכיר את זה כי דמבלה, הוא אדוק, לעתים הוא נראה כמוסלמי מאוד הדוק, לעתים הוא נראה כמוסלמי הדוק פחות. אם הוא מתכוון לצום השנה ברמדאן, אני לא יודע איך זה ישפיע עליו כי הוא הוזמין כאן. הוא תמיד סביב. לכן אני אומר, צריך לזכור שהוא בעצם צפוי לחזור מפציעה בזמן הרמדאן, כשהצום בוודאי לא משפיע טוב על הגוף, זאת אומרת, לא, לא מקל על הגוף בשום שלב. <תלו, תלוי איזה גוף. אתה יודע, הגוף של קרים בן זה מה? שנה שעברה ניפק את אה, שיא הקריירה שלו באותו חודש של הרמדאן. תקל איך קרים בן, בג... גם אקימו אה, לג'ואן היה מנפק שיאים מדהימים בזמן הרמדאן. תלוי אבל... איזה גוף. אני... איזה מוח מחווק לגוף הזה גם. תקל גם איזה גוף, הגוף של דמבלה שחוזר מפציעה, ואתה צריך להיות אה, מאוד זהיר בבניית השריר ושאר הדברים, נקרא פציעה שרירית, אה, ואנחנו שואלים את עצמנו איך זה ישפיע על דמבלה, אני רק אומר, זה עוד משהו שצריך לקחת בחקבון. כן. אה, נדמה לי שגם פאטי משפחה מוסלמית, אני רק לא יודע אם הוא, הוא צם או לא. אה, הוא דקל. צריך להתחפר על הרבה עוונות והוא יצום כמו גדול. אלה שני השחקנים המרכזיים שלנו שצמים, וזה גם עשוי להשפיע. שוב, כשאתה מסתכל על בן זמה, ואתה אומר, אני מניח שעל בן זמה זה לא ישפיע, כי הוא מקצוען יותר, כמו שהוא נראה, לפחות. אוקיי, אם אתה אומר, יש דעות אחרות. מה לגבי בן בנזמה? האופי שלו לא פשוט, אבל על המגלש הוא מקצוען, הוא לא יודע. הוא גם בניקו בן זמה עשה ג'ה מורנט. לפני מורנט, מה שאני אקבל. נכון, וואו. אבל הוא נתן קפיצה בשנתיים, שלוש האחרונות, גם כולל הסכסוך המוזר שלו בנבחרת צרפת, נזכיר למי ששכח, שבחצי גמר וגמר המונדיאל הוא היה כשיר. הוא בעצם יכול היה לשחק ולחזור והוא היה בסגל, אגב, המקורי, יכול היה לחזור. ממש מהנבחרת, נכון? ממש מהנבחרת צרפת. אני חושב שהוא פרש באופן מאוד טוב, זה כבר הגיוני, הוא ב-35, 6, אבל... הוא היה יכול לחזור בעצם לגמרי גביע ונזכיר אין לו גביע כי ב-2018 הוא לא שיחק בגלל אותה פרשת קלטת או כן יש לו את ה... אבל פואלה. כן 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 הגמד החביב. חברים יקרים עוד תובנות שלכם לפני שאנחנו מסיימים פודקאסט מהודק ונחמד. חבייר טרס בסופה שוב פעם דיבר על ברצלונה שוב פעם התגאה בזה שהוא לא אפשר לברצלונה לרכוש שחקנים בחורף. דאגה וגם... <laughs> <וגם laughs> מנובלת, מומר... שבקיץ <laughs> ברצלנוע תוכל לרכוש שחקנים. <laughs> המשך. Okay, הבאת, הבאת רעשן שאומרים טבע, צריך לעשות עם הרעשן, <laughs> לא? ממש, ממש. <laughs> בול, יעוז. שהיא חופשי. Uh, עוד חלק במלחמה הניצחת בין uh, לפורטה לטבע, וזה נראה שהוא לא נכון לוותר כל כך בקלות לברסה. Uh, בקיץ הזה. שוב, שאלה גדולה לאן הולכים בקיץ הזה, אם בכלל אפשר להחתים שחקנים, ברור שאם אפשר להחתים, אז המטרה הראשונה די ברורה ומסומנת מסי. אגב, דיברו על מנור סולומון, ראיתי את הציטוט חרטה בפיתה. אף אחד לא דיבר על מנור סולומון, באמת. הבנתי, כלומר, מרווה זה עיתונאי מוחלט. וואו, אז זה אפילו, זה מאתר שנקרא אל אלפיצ'אחס, שזה פשוט מוטי AI שמג'נרט שמות של שחקנים ומקשר אותנו לקבוצות. דבר... גליצ'ים כן. הספרדי. יותר גרוע, יותר גרוע מזה. יותר גרוע. Uh, uh -huh. אה, אגב, ברצלונה, בגלל ה... אדבר רק עוד מילה על זה, בגלל ה... בעצם... מה חוסט... שנקרא, צ'יט ג'י פי טי. בגלל ה... אוסר ידע מה בעצם קורה איתנו בקיץ, אז בעצם לא מועלים כמעט שום שמות של שחקנים, כי באמת לא ברור מה קורה ואיך קורה ומול מי. השמועה לארסנל, שמוכנים לשים 70 מיליון על רפיניה, יש בזה אמת? מייצ'יט ג'י פי טי בחסותו. אותו דבר? לא לא. יש לנו זמן לדבר על ה... כן, כן, עוד יהיה, עד שנבין שוב מה קורה, אנחנו יכולים להיות בערפל להרבה זמן. אני רק אגיד לכם... סליחה, שאלה אחרונה, דמבלה חוזר, בעצם ברור שאן צופטי מחוץ לתמונת ההרכב, אתם הולכים עם פראנה, עם רטפיניה? אני חושב שצ'אגר זה עולה ארבעה קשרים, זה רק אומר דמבלה ולא פסיקלים. גם רפיניה, המקום הוא בהרכב לא מובטח בכלל, עם כל התרומה הקונקרטית שהוא נתן. בלי הדריבלים שאנחנו מחפשים. אגב, בדיוק בגלל זה, יעוז, בדיוק בגלל מה שאתה מחפש ממנו ולא מקבל, שזה הדריבל, ודמבלה כן יכול לתת לך את זה, אז אם יש מצב טוב שרפיניה גם לא יהיה בהרכב. אז זה לטמי... שתחזיר לו לא אותו הרכב שניצח בסוג... לטמי רפרי, כמו שאומרים, תן לי לנסח מחדש. פראן אה, לפני רפיניה ברוטציה, או אחרי? אחרי, יפה. אגב, אני לא מאמין שזה יוצא לי מהפה, אז אתם מוזמנים לצלם, להקליט. אני חושב שפרן, בניגוד לרפינה, דיברנו על זה, רפינה שם את המספרים, על היות היכולת, אני חושב שפרן בשלושה, ארבעה המשחקים האחרונים, הוא טוב, הוא יעיל, הוא מחפש את השגה למרות ההחמצת פנדל היום, שזה באמת לא מה שהיינו מחפש ממנו. אבל הוא היה מזעזע, איך הוא... הוא היה מזעזע היום. הוא לא בהכרח היה מזעזע, כי הוא עשה כמה דברים נכונים, הוא הלך לכמה כיוונים נכונים. נכון שהוא החזיר שני כדורים אחורה. אני לא <laughs> אומר <אלון laughs> שהוא הבריק היום, הוא רחוק מלהבריק, אבל אני, אני חושב שהוא עשה דברים מעניינים, וגם נגד ריאל, הוא היה, הוא היה יעיל, זאת אומרת, הוא, הוא לא עשה שטויות, הוא, הוא הלך למהלכים נכונים בעיניי. אממ, אני, אני, אני מפחד להגיד שאולי יש לו דריבל יותר טוב מצד ימין מאשר לרפיניה. ושער עושה ככה. ושניהם בטוח יש דיבל פחות טוב משל דנבלה. על זה אין ויכוח, ואנחנו מצפים ורוצים לראות חזרה את דנבלה של לפני הפציעה, של סמוך לפציעה, ולא את דנבלה המג'עג'ע של אולי לפני עונה או שתיים. עוד משהו, סרג'י רוברטו אריך חוזה ביום שישי לשנה נוספת, פלוס עוד אחת כאופציה. מה שמדהים בעיניי זה הטיימינג של המועדון, זה הארכת חוזה הזאת הייתה אמורה להיות מפורסמת אחרי אלמריה. קרה מה שקרה והיה אקלים, במירכאות לא נעים, במועדון, ואז הם, בגלל שהם חששו מתגובות נגד ברשתות החברתיות, על הארכת חוזה לסרג'י רוברטו, בגלל שאני מגיע אחרי ההפסד, ומשחק חלש לסרג'י רוברטו, הם דחו את זה לי... ליום שישי. ורק אישרו את זה אחרי הניצחון בברנבר. מה שמעוד לך, איך דברים כאלה עובדים במועדון לשחקנים מסדר הריבודל הזה של סרג'י רוברטו. גם מלמד אותנו דיברת על זה, שי, בשנה שעברה, שהגישו לו הצעה, אמרת לקפטן, כאילו, מחויבים להגיש הצעה. והבעיה שכל פעם שהגישים לו הצעה, הוא אומר, כן, רוברטו, בעצם גם בשנה שעברה זו הייתה הבעיה. אני חושב. קנה את מקומו, אבל כשחקן שיודע את מקומו, זאת אומרת, שחקן שמוכן, יושב על לשחקן. סרג'י רוברטו ייתן עוד שנה, שנתיים גג לברצלונה, ויחזור מישרן, לשחק באיזה מכבי עם הפועל. זו הקריירה שלו. מה שמדהים עם סרג'י רוברטו זה שהסוכן שלו בדצמבר, שהם דיברו על זה, הוא אמר שהוא לא מתכוון לקבל שוב פעם שכר מקוצץ. הוא כן דורש את השכר שבמירכאות מגיע לו, ועכשיו אנחנו כן למדים שהוא... ממשיך באותו שכר מקוצץ כמו ששנה שעברה. סיבות מיליון ומשהו דולר, זה לא, הוא לא עושה כמו עטמי מאלף דולר, היי יורו. לא, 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 יותר, הוא מקבל לדעתי איזה שלושה, משהו כזה. כן, משהו באזור הזה. אפילו קצת אחוז בזה. הוא הרוויח שמונה פעם, כן? הוא הרוויח את 10 הוא הרוויח 12. מתי היה 12? באנגלדון. כשהפסדנו מול ליברפול, זה אנחנו התפוצצנו מזה ש... שטרנט yeah. אלכסנדר ארנולד מרוויח חצי מהשכר שלו. בנפון, היה לו 12 אחרי פריזן ג'רמן. אני חושב שבסיכום של נושא סרג'י רוברטו, השאלה היא כמו בכל דבר, איפה אתה שם אותו, זאת אומרת, אם אתה שם אותו כשחקן 14, 15, 16 ברוטציה שיודע להיות מגן וקשר וזה, אז זה נורא נורא נחמד, והוא שחקן בית, והוא שחקן למסיע, ואיזה כיף. ואם אתה מוצא את עצמך עולה למשחק החשוב של העונה מול אינטר עם סרג'י רוברטו בהרכב, אתה רוצה לנגוח בעצמך ובסרג'יר דוטו ביחד, ועל המקום בין שני הקווים האלה אני חושב שהקבוצה צריכה לשחק, ואנחנו רק צריכים להתפלל שאנחנו נראה אותו כשחקן רוטציה שולי, ולא כבאמת שמקריא ניסיון על השחקנים הצעירים, ולא פתאום כאיזה סופרסטאר שמצופה ממנו להכריע את, את הקלאסטיקו הבא. חברים יקרים, אז יש לנו באמת שבוע חופש, תנוחו, תמלאו מצברים, תהנו. שבוע הבא הדדיקו, משחק שתמיד מפתיע ולפעמים גם מקיים. אז לא נותר לי אלא להגיד לכם המון המון תודה. ואני חושב שיש לך עוד משהו להגיד. מזל טוב ללאו מסי על מעורבות אלף בקריירה בשערים במועדונים. שיא שלעולם לא יישבר. לעולם לא. בוא, בוא, שייקח גביע הטוטו, קודם כל, בפועל אשדוד, ואחרי זה אנחנו נדבר. את זה הוא עוד לא עשה. כן, אבל עוד... הוא גם לא, יש מסגרת שהוא התחרה בה והוא לא לקח, כמו הגביע הצרפתי, אבל אתה יודע מה? יפה, יפה, יפה. יפה. אתם מבינים? גביע הצרפתי, מפעל שחקנים ישראלים כמו מוטל שפיגלר ושפיגל וויקי פרץ, עליו השלום, הצטיינו בו. ומסי לא לקח. אחת, מי עוד לקח? יש עוד לאן לשאוף, לדעתי. אני לא יודע אם יש גביע טוטו צרפתי, אבל אני מקווה שגם שם הוא ישתדל לתת תפוקה. חברים יקרים, תודה רבה לך, תום רוזנבסר, היישר מרמת הכובש שבשרון. תודה לך, יעוז סבר. תודה, תודה, תודה לך, שי פל, היישר מגבעתיים המעודכנת והשקטה בשעה זו של הערב. תודה, יעוז. ותודה לכם המאזינים שמענו בלעדיכם מדברים פה לעצמנו. תודה גם לברסה. תודה לברסה, וכמו שאומרים אצלנו בעדה, ויסקה ברסה. ויסקה ברסה, ביי ביי.